בוקר טוב, אנחנו בשיעור העשירי של קורס אחריות תאגידית. שמי סמי פרץ, אני המנחה של הקורס, והיום אנחנו מארחים את ליעד אורטר, ראש המכון לאחריות תאגידית במרכז האקדמי למשפט ועסקים. ליעד ידבר על דיווח לא פיננסי של תאגידים. אתם לומדים פה חשבונאות, אז אתם בטח יודעים מה חברות חייבות לדווח, הדברים המוכרים, רווח והפסד, מאזנים, תזרימי מזומנים. יש הרבה מאוד דברים שחברות עושות, ושסביבם יש איזו שאלה, האם צריך לדווח עליהם, לא צריך לדווח עליהם. ליעד ידבר על העניין הזה. שוב, המתכונת הרגילה, ליעד מדבר, 20-25 דקות. אתם מכינים את השאלות הכי חכמות, הכי מעצבנות, הכי פרובוקטיביות שלכם, ושואלים את ליעד. אני גם אכין כמה שאלות משלי. ליעד, בבקשה, הבמה שלך. תודה רבה. בוקר טוב, שמח להתארח ולשתף אתכם בתובנות שלי בנושא של דיווחים לא פיננסיים של תאגידים. ומכיוון שאנחנו נמצאים סך הכל במסגרת אקדמית, אז מה יותר ראוי מאשר להתחיל במסגרת התיאורטית? אתם יודעים, אנחנו באקדמיה בוחנים את ההתנהלות של העולם ומנסים לנכס אותם לתוך מסגרות אקדמיות. ואין ספק שאם אנחנו מסתכלים על עולם התוכן של אחריות תאגידית, אז המסגרת האקדמית המרכזית או המסגרת התיאורטית המרכזית נקראת תיאוריית מחזיקי העניין, stakeholder theory, אני מקווה שיצא לכם כבר להתקל בזה בעבר. התיאוריה הזאת היא אחת משורה של מסגרות תיאורטיות שאומרות שבעצם תאגיד עסקי זה מערכת חברתית רחבה יותר מסך הכל החוזים המשפטיים או המחויבויות המשפטיות שיש לו, ויש לנו בפנינו איזשהו ארגון שהוא למעשה פקעת חברתית. וה-stakeholder theory, תיאוריית מחזיקי העניין, שנוצרה בשנות ה-80 על ידי אדוארד פרימן, בעצם מנסה לעזור לנו למפות מי הם אותם מחזיקי עניין. כשאנחנו מסתכלים על המעגלים, אז המעגל הראשון זה התאגיד, המעגל הראשון שסביבו הם מה שנקרא בעלי העניין. בעלי העניין הם מחזיקי המניות של התאגיד, הם הבעלים של התאגיד, זו גם הגדרה חוקית, אבל לצורך ההסבר זה כל מי שיש לו אינטרס פיננסי ישיר על התאגיד עצמו. המעגל השלישי לצורך העניין, או השני בדיאגרמה, הם מחזיקי העניין, שבואו לא נתבלבל, מחזיקי העניין stakeholders, ובעלי העניין shareholders, בסדר? אלו קבוצות שונות, ותכף אנחנו נאבחן אותם. ויש מעגלים רחבים יותר, כלל הציבור, הסביבה והדורות הבאים, אבל תיאוריית מחזיקי העניין עד היום היא למעשה התיאוריה המרכזית בעולם התוכן, בעולם המחקר שיקרו אחריות חברתית של תאגידים, או בקיצור אחריות תאגידית. כשאנחנו מנסים לעשות איזושהי טיפולוגיה, איזשהו מיפוי, הבחנה בין הזירות השונות, מי הם מחזיקי העניין, אנחנו יכולים לבצע מספר הבחנות. אחד ההבחנות זה מה שנקרא בין מחזיקי העניין פנימיים לחיצוניים, internal stakeholders ו-external stakeholders. כשמי שנמצא לנו במעגלים הפנימיים, כמובן זה העובדים, זה לצורך הספקים, לקוחות, כל האנשים שנמצאים במעגלים פנימיים יותר. במעגלים חיצוניים אתם יכולים לראות שזה קהילה, שכונות, חברה אזרחית, ארגונים חברתיים, שדולות, חוץ סביבה, סביבה היטבית, ארגונים סביבתיים, הדורות הבאים. פה דרך הדורות הבאים אנחנו יכולים להתחבר למונח שנקרא קיימות, שמייצר את המחויבות שלנו לדורות הבאים. ואנחנו כבר מהמפה הזאת יכולים להבין שלמעשה האתגר המרכזי של בן אדם שתפקידו בארגון להיות מנהל אחריות תאגידית, זה למעשה להיות מסוגל לנהל את כל מערכות היחסים המורכבות שהתאגיד מנהל עם כל הקבוצות האלו. שהדבר היפה או הדבר המאתגר הוא שהמפה הזאת לכל תאגיד היא מפה דינמית, בסדר? מפת מחזיקי העניין של תאגיד בנקודת זמן נוכחית לא בהכרח אומרת שזאת תהיה מפת מחזיקי העניין של התאגיד בעוד חודשיים, בעוד שלושה, בעוד שנה. הדברים משתנים, מחזיקי העניין עולים ויורדים לפי הסוגיות השונות. העיקרון הוא שכל קבוצת מחזיקי העניין, כשמה כן הוא, מחזיקה עניין אחר, אוקיי? אז אם אנחנו מסתכלים על עמותת נגישות ישראל, אז עמותת נגישות ישראל, אם ניקח לדוגמה לבנק, אז עמותת נגישות ישראל, העניין שאותו היא מחזיקה עם הבנק, זה הנושא של הנגשת השירותים הבנקאיים ללקוחות, בעלי מוגבלויות, מה שזה לא יהיה. ארגון אחר, אדם טבע ודין, הוא מחזיק עניין אחר. העניין שלו זה העניין הסביבתי, אז זה נושא של הביתים סביבתיים של השקעות ועוד כהנה וכהנה. אז קבוצות שונות, מחזיקי עניין שונים, מחזיקות עניינים שונים באינטראקציה שלהם עם התאגיד. ומפה אנחנו ממשיכים את
המסע הקצר שלנו הבוקר, ובעצם מגיעים לעולם של הדיווחים, ואנחנו יודעים, כמו שסמי אמר וכמו שאתם לומדים, שתאגיד יודע לסכם ולתכלל ולשקף ולספור את כל ההישגים הכספיים שלו ולהביא אותם לידי ביטוי בדבר שנקרא דוח כספי, אוקיי? דוח כספי, דוח חשבונאי, שכולל את כל התוצרים הכל כך ידועים לנו. אבל כשאנחנו מגיעים לדרך שבה התאגיד רוצה לתקשר עם מחזיקי העניין ולא עם בעלי העניין, למעשה נפתח בפנינו עולם תוכן שלם של איך עושים את זה, מה זה הדבר הזה? ולכאן נכנסת ההגדרה של מה שנקרא דיווח לא פיננסי של תאגידים, או דוח קיימות, או דוח אחריות תאגידית, non-financial reporting, איך שתרצו לקרוא לזה, זה הכל בעצם אותו דבר. כשהתכלית המרכזית הוא לשקף את הביצועים החברתיים והסביבתיים למחזיקי העניין, שהאינטרס שלהם בתאגיד הוא לא אינטרס של בעלי העניין, אוקיי? האינטרס שלהם בתאגיד זה לא אינטרס של מקסום הנכסים שלהם כבעלי מניות, אלא לצורך העניין, הדבר שמעניין את עמותת נגישות ישראל זה איך הבנקים הנגישו את הכספומטים שלהם לבעלי מוגבלויות. זה המידע שמעניין אותם, והם לא ימצאו את זה פה. הם ימצאו את זה במקום הזה. ומדובר על פרקטיקה שהולכת ומתרחבת, התחילה למעשה באזור שנות ה-80, כשחברות התחילו בעצם לסכם או לאגד את הביצועים שלהם, רק שזה היה בצורה מאוד מאוד ספורדית. אז הנה הגדרה שלי, שוב פעם אפשר לחלוק עליה או לדבר עליה, אבל דיווח חברתי סביבתי, שנקרא לעתים גם דיווח קיימות, sustainability report או דוח לא פיננסי, הוא מהלך מוסדר ומובנה למסירת מידע ונתונים המשקפים באופן מאוזן ומייצג את ביצועי והשפעות החברה בסוגיות חברתיות וסביבתיות. כמו כן, מציג הדוח את הדרך שבה התאגיד משפיע על מחזיקי העניין ועל האופן שבכוונתו לצמצם השפעות שליליות ולהעצים את השפעתו החיוביות, השפעתו החיובית על קבוצות אלו. מדובר על מסמך, לצורך העניין, מסמך שיש בו מסר, אוקיי? זה לא מסמך שבסוף אני יודע אם הייתה חברה הייתה רווחית או מפסידה, זה מסמך שהתכלית שלו לראות שהנה עשיתי יותר מהטוב ופחות מהרע כתוצאה מאיזשהו תהליך הידברות, איזשהו תהליך של הבנה של היקף ההשפעות שלי באמצעות תהליכי שיח עם מחזיקי העניין. המהלך שהתחיל, כמו שאמרתי, בשנות ה-80 יצר ביזור מאוד גדול, כי הרבה מאוד חברות התחילו להוציא כל מיני פמפלטים, חוברות, דוחות כאלה ואחרים, ולמעשה לא היה דרך לייצר איזושהי אחדה של המידע, או להפוך אותו לבר השוואתיות, לא בין חברה אחת לשנייה וגם לא בין חברה אחת לעצמה על ציר הזמן. ולכן התחילו להיווצר מתודולוגיות שהן מתודולוגיות חשבונאיות לא פיננסיות שהן דומות בעיקרן כמו לכל עולם התקינה החשבונאי, אבל עולם התקינה הלא חשבונאי. כשהמתודולוגיה בולטת ברמה העולמית, ואני אתן פה שתי דוגמאות קצרות, זה של הארגון הזה שנקרא GRI, Global Reporting Initiative, הוא נוצר בסוף שנות ה-90 בארצות הברית, וב-20 שנה האחרונות הארגון הזה יושב באמסטרדם, בהולנד, והוא למעשה, הוא למעשה הארגון שיצר את ה-Sustainability Reporting Guidelines. אוקיי? זה למעשה התקן החשבונאי לאיך ארגון מדווח על ההשפעות החברתיות, הסביבתיות והניהוליות, מה שנקרא גם ESG Reporting, Environmental, Social ו-Governance. אוקיי? ממשל, חברה, כלכלה, כשהתקן האחרון שלהם נקרא GRI Standards, תקן דיווח שיש בתוכו מרכיבים ניהוליים, שבו התאגיד צריך לדווח איך הוא, את היקף ההשפעה שלו, את הגודל שלו, את השווקים שהוא נמצא בהם, ככה היבטים יותר טכניים על הארגון עצמו, ועוד סטים של כלי ניתוח, כלי דיווח בנושאים חברתיים, כלכליים וסביבתיים, שמתוכם הארגון בוחר את הסוגיות החשובות ביותר לו, או מה שנקרא בהגה החשבונאית, סוגיות מהותיות, אוקיי? מהותיות היא טרמינולוגיה שמגיעה מעולם החשבונאי ואומצה בעולם החשבונאי הלא פיננסי, שבעצם מבטאת איך ארגון מייצר תיעדוף, סדר עדיפויות, אוקיי? אז אחרי שהוא מבצע את התהליך הזה של המהותיות, של המטריאליטי, הוא בוחר מכאן את הסוגיות המהותיות ביותר ומדווח אותם חזרה למחזיקי העניין. הנה נגישות ישראל, זה מה שעשיתי השנה, הנגשתי כך וכך סניפי כספומטים, זה מה שאני מתכנן שנה הבאה, הנה אדם טבע ודין, זה מה שעשיתי בנושא של ניהול סיכוני סביבה בפורטפוליו השקעות שלי, וזה מה שאני הולך לעשות שנה הבאה וכו' וכו'.
ארגון אחר שהוא ארגון מאוד מאוד דומיננטי, זה הארגון הזה שיושב בארצות הברית, שנקרא SASB, Sustainability Accounting Standard Board. אתם כבר יכולים להבין מהשם הזה שמדובר למעשה על, על מערך תקינה חשבוני רציני בסוגיות של קיימות. ההבדל המרכזי בין ה-GRI לבין ה-SASB הוא שה-GRI מאוד מוטים בגישה שלהם לתת מענה לדאגות וצרכים של מחזיקי העניין. ה-SASB עובדים בעולם שהוא שונה במידה מסוימת, כי הם למעשה מסתמכים על הפסיקה של בית המשפט העליון בארצות הברית, שגם הוטמעה ואומצה בצורה גורפת על ידי הפסיקה הישראלית, שאומר שלמעשה יש חובת גילוי לתאגיד גם בסוגיות חברתיות וסביבתיות. ולכן צריך להכיל את הנתונים האלו גם במסגרת הדוחות החשבונאים, בהנחה או בידיעה שהדבר הזה נותן את תמונת הגילוי המלאה אודות הביצועים של התאגיד. רק עד היום לא היו את האמצעי התקינה, המתודולוגיות בסוגיות חברתיות סביבתיות, וזה מה שעושה ה-SASB בארצות הברית, עבודה גדולה מאוד, מקיפה מאוד. פחות, זה כלי שבאמת מתייחס יותר לנושא של בעלי העניין, של בעלי המניות וחובות הגילוי בהיקפים בפרספקטיבה רחבה יותר, וה-GRI מתייחס מאוד לנושא של אינטראקציה של התאגיד עם מחזיקי העניין שלו, כחלק בלתי נפרד מפרוצדורת הדיווח, אוקיי? הם שני הכלים המרכזיים, יש עוד הרבה כלים, בסדר? ברמה של עשרות אם לא מאות כלי דיווח ברחבי העולם בסוגיות שונות, אבל אלו למעשה הכלים הבולטים ברמה, ברמה העולמית שאי אפשר להתעלם מהם. ואם אני מסתכל, אם אנחנו מסתכלים על בסופו של דבר מה שנקרא על הבוטם ליין שלנו בנושא של דיווח, אז מצד אחד אנחנו יכולים לראות שהגרפים הם יפים, יש להם מגמת עלייה, ואתם הולכים לראות שב-2016 ברמה העולמית פורסמו 6,600 דוחות, בישראל באזור ב-20-22. איזה חברות נמנות פה ל-20, אתה זוכר? כן, החברות הן בעיקר כל הבנקים בישראל, שמאז 2011 על בסיס מכתב שהוציא המפקח על הבנקים לראשי התאגידים הבנקים מחויבים כולם בדיווח, ועוד חברות, שטראוס, טבע, אינטל, ECI, דלטה, RL, כימיקלים לישראל. כימיקלים לישראל, בוודאי. כלומר, בעיקר החברות הגדולות, חברות שנמצאות בטופ 35, נגיד. נכון. אני יכול להגיד לכם באופן כללי, כשאנחנו מחפשים את המשתנים המשפיעים על רמות אימוץ של אחריות תאגידית, אחריות חברתית בתאגידים, המשתנה הבולט, ואם לא הדומיננטי מכולם, זה מבחן הגודל. זה משתנה הגודל כמשתנה מנבא לנושא של אימוץ. זה קיים בעולם, זה קיים בישראל כמובן. אבל הדבר המרכזי שהמספרים האלו מגלים לנו זה מה לא נמצא בתוכם, ומה שלא נמצא בתוכם זה הסך הכל. והרי אם אנחנו רוצים לקבל איזשהו משמעות לנתון מספרים, אנחנו לא יודעים את הסך הכל, אין לזה, אי אפשר להסיק מזה שום דבר. רק לסבר את האוזן שאנחנו מדברים ברמה העולמית, על כמה תאגידים, מה שנקרא מן הראוי היה שיפרסמו דוחות אחריות תאגידית, אז מדברים בעולם על באזור ה-60,000 multinational enterprises, מה שנקרא M&Es. או multinational corporation, איך שתרצו, אז אנחנו מדברים על באזור העשירית, פחות או יותר, אולי קצת יותר, מן החברות שהיה ראוי. לגבי הזירה הישראלית, אני חושב שהמספרים עוד עלובים הרבה יותר מזה, אני חושב שתסכים אותי שמן הראוי בישראל, אנחנו מדברים על מאות חברות, חברות שנסחרות בבורסה. לא רק זה, גם לפי הגרף, בישראל יש אפילו מגמת ירידה, כבר ראינו באזור 27 בשנת 2014, וזה יורד, להבדיל מהעולם, ששם אתה רואה בכל זאת איזושהי... אני מסכים, אם כי אני רוצה לפקפק ביכולת שלנו לייצר עסקה סטטיסטית ממספרים כל כך קטנים, כמעט אין להם משמעות, מספיק שאיזה שתי חברות יחליטו שהן מדווחות אחת לשנתיים, או מייצרות איזשהו שינוי, ובום, הדבר הזה הולך. אז תמיד שואלים אותי, אז מה קרה פה? מה קרה פה שיש כזאת קפיצה, בעצם כמעט הכפלה של כמות הזה? משבר הגלובלי. לא, מה שקרה שב-2008 הבאתי את ה-GRI לישראל, תרגמתי אותו לעברית ושקתי אותו בישראל. אני הבאתי את המתודולוגיה הזאת לארץ, וזה מה שקרה. ב-2014? נסעתי לברלין. סתם, לא יודע, אין לי תשובה. מה קרה פה? אני לא חושב ש... שוב פעם, זה משחקים סטטיסטיים, מספרים כל כך נמוכים, הם כמעט חסרי משמעות. אבל אני יכול להגיד שישראל סוגרת את הטבלה מלמטה בכל מדדי הדיווח העולמיים. רמות הדיווח פה משתוות למדינות כמו קזחסטן ואוזבקיסטן וכאלו. אנחנו רחוקים מרחק של אלפי קילומטרים
ממדינות שהיקף הכלכלה שלהם דומה לשלנו, שוודיה, דנמרק, כאלה מין, ששם היקפי הדיווח מדברים על מאות חברות. המסקנה, או למעשה המסר המרכזי של הגרפים האלה אומרים, שנכון, אולי יש איזושהי מגמה של עלייה, אבל עדיין רמות האימוץ של פרקטיקה דיווח הלא חשבונאי בתאגידים היא נמוכה עד נמוכה מאוד. ולמה? אחד הסיבות שיכולים לתת זה שאנחנו הרי מקשרים אחריות תאגידית לעולם הוולונטרי. הרי אחריות כהגדרתה היא מעשה של מעבר לרף הציות, מה שנקרא Beyond Compliance, ולכן המהלך כולו הוא מהלך וולונטרי, ולכן בעצם חברות שלא חייבות ללכת לזה, לא מאולצות, לא מה שנקרא Regulated into Reporting, למעשה לא עושות את זה. ולכן המהלך המרכזי שקורה היום בכל רחבי העולם הוא מהלך של רגולציה, של הסדרה באלף, של דיווחים לא פיננסיים של תאגידים. כשהמהלך הגדול, החשוב, המרכזי ביותר, זה המהלך של הדירקטיבה האירופית לדיווח לא פיננסי של תאגידים, מה שנקרא EU Non-Financial Reporting Directive. זו דירקטיבה שנכנסה לתוקף כבר לפני שנה, ב-2017, שמחייבת את 6,000 החברות הגדולות באירופה לפרסם דוחות קיימות החל מהדוחות של 2018. זאת אומרת, אם הסתכלנו על הסטטיסטיקה העולמית שבכל העולם התפרסמו 6,000 דוחות, אנחנו מדברים ב-2018 שרק באירופה הולכים להתפרסם 6,000 דוחות בשנה. אני לא אומר שזה הכפלה, כי חלק גדול מהחברות המדווחות כבר עכשיו עם חברות אירופאיות, אבל זה בהחלט יהיה גידול מאוד מאוד, מאוד, מאוד משמעותי, ויש איזה דוחות, והנה השורה התחתונה של דוח שהתפרסם לפני שנה על ידי KPMG, שאומר Non-Financial Reporting Regulation Surge Worldwide, says KPMG, מסמך מאוד גדול שמסכם את כלי הרגולציה בעולם, והעלייה היא פנומנלית. בסדר, בכל העולם הולכים לכיוון של רגולציה. אני אתן שתי דוגמאות. כשאני מדבר על רגולציה, אנחנו לא צריכים לייצר את הפרשנות של זה שיושב בית המחוקקים כפרלמנט ומעביר חוק. הרי הרגולציה זה למעשה סוג של תמנון עם הרבה מאוד זרועות, עם הרבה מאוד כלים שהוא יכול להפעיל. אחד הכלים המרכזיים שתופסים היום תאוצה בעולם זה היוזמה הזאת שנקראת Sustainable Stock Exchange Initiative, שבו הבורסות כארגונים שהם בעצם מפוקחים, אבל כארגונים שכן יש להם עצמאות מסוימת, מתחילים לייצר תקנון חשבונאי לדיווח חברתי סביבתי של תאגידים שנסחרים בבורסות. זה מהלך עולמי עם עשרות בורסות מכל העולם, שלמעשה מקדימות את הרגולציה לצורך העניין מלמטה, ולא מחכות שיגיעו החוקים מלמעלה. לצערי הבורסה הישראלית עוד לא הצטרפה ועוד לא המצאה את המהלך הזה. המהלך שאנחנו הובלנו בהקשר הישראלי הוא הצעת חוק שנקראת אחריות חברתית, הצעת חוק אחריות חברתית בסוגריים חובת דיווח, שזה הצעת חוק מאוד מאוד מסודרת ומקיפה, שתכליתה להקים מנגנון, כמו שרשם החברות במשרד המשפטים, מנגנון לדיווח לא פיננסי של כל החברות הגדולות בארץ, עם סעיפי דיווח מאוד מפורטים, עם מתודולוגיה מסודרת. הצעת החוק הזאת היא בעצם הונחה על שולחן הכנסת, אבל כרגע לא, אנחנו לא מקדמים אותה מבחינה של חקיקה, כי אתם יודעים, בישראל רגולציה זה סוג של מילת גנאי. אתה אומר שצריך לעשות משהו ברגולציה, כולם קמים על הרגליים האחוריות ומסתובבות, אבל מה לעשות? אנחנו בתהליכי שינוי רגולטורי כל הזמן על כל דבר. ואלו המהלכים, זאת אומרת, נרצה או לא נרצה, אנחנו הולכים לקראת כיוון של הסדרה באלף ובהי, של השקיפות, של הדיסקלוז'ר, של הגילויים החברתיים והסביבתיים של תאגידים באופן מוסדר כמו חשבונאי, וזה עולם שהולך להיות עולם מבחינה, גם מבחינת העסוקתית, אבל גם מבחינת הפרקטיקה, עולם מטורף מבחינת ההיקפים של ההתעסקות בתחום הזה. זהו, הייתי קצר ואינטנסיבי על הבוקר, נתנו לי 20 דקות, לא, נראה לי שעמדתי בזה, אצלי זה שלישון פנימי כזה שמתקתק. יפה, טוב. תראה, האמת היא, אנחנו לאורך כל הקורס הזה מדברים על הסיפור הזה של מחזיקי עניין אל מול בעלי עניין, ולאט לאט כאילו נוצר הרושם שכל הסיפור הזה של מחזיקי עניין הוא כמעט nice to have. קיים, יודעים לדבר על זה, זה נחמד, זה עולה מעת לעת, אבל זה לא נורא נורא חזק מוטמע בתוך חברות ותאגידים, והבאת פה גם באמת את העניין הזה של מעט מאוד חברות באמת מדווחות. והשאלה היא, האם לדעתך הדבר הזה צריך לקבל
מה שאמרת שנעשה עכשיו כאילו מין תקנון כזה, תכלס זה יהיה חובה וזה יהיה סטנדרט שחל על כולם. דבר ראשון, כן, אוקיי? המציאות מראה שאם אנחנו לא הולכים לכיוון של רגולציה, זה פשוט לא קורה, אוקיי? אז אנחנו מסתכלים על המוטיבציות, למה תאגיד צריך לאמץ אחריות תאגידית? אז יש לנו מוטיבציה אחת, לצורך העניין הרגולציה, מוטיבציה חיצונית. היא כופה על התאגיד סוג מסוים של התנהלות, כשהמחוקק לצורך העניין מייצר את המערכת הנורמטיבית הערכית שהוא רוצה להביא אותה לידי ביטוי בהתנהלות של תאגידים, ואז הוא מייצר את התוצר החקיקתי. המוטיבציה השנייה, והיא מה שנקרא המוטיבציה הפנימית, שמגיעה מתוך התאגיד, היא זאת שנשענת על תיאוריית מחזיקי העניין. עכשיו, תיאוריית מחזיקי העניין היא מגיעה מהעולם הקפיטליסטי. אדוארד פרימן אומר בהסבר שלו, הוא אומר, that what makes capitalism tick. זאת אומרת, זה חלק מהעניין. אז התאגיד שלא יודע לנהל את מערכות היחסים שלו עם מחזיקי העניין, בסוף הוא יחטוף על הראש, בסדר? הוא בסוף יחטוף על הראש. בנקים שלא ידעו לנהל את הנושא של ההכשרה הפיננסית בצורה מסודרת בבתי הספר בישראל, חטפו על הראש. עכשיו, הם קראו לעצמם את הבור הקטן הזה, ובום, הם נפלו לתוכו. אז זה רק מה שאני אומר, שמחזיקי העניין עולים ויורדים, ואני חושב שכשיגיע הרגע, בטח בישראל, שהמנהלים הבכירים יבינו עד כמה הניהול של תאגיד הוא ניהול חברתי מורכב, שכולל היבטים מורכבים עם הרבה מאוד מערכות יחסים, עם הרבה מאוד מחזיקי העניין, אנחנו נהיה מסוגלים להיות צעד אחד קדימה לפני המשבר הבא, לפני הקריסה הבאה, וגם שזה יבוא, לכל הפחות יש שם איזושהי סיטואציה של שותפות, כמו לדוגמה משהו שלא קרה בטבע. אז אני רוצה בכל זאת להקשות ולהגיד ולטעון, כן, לצורך הדיון, שהסיפור הזה יש בו משהו גם קצת שהוא פיקציה. כי בעצם, נגיד שתבוא חברה ותפרסם דוח על כל הדברים שהיא עושה למען הסביבה ולמען העובדים וכו', אבל היא לא תספר לנו למשל שהיא הולכת לעשות עסקת ענק, כלומר, היא תספר שהיא עושה עסקת ענק, היא רק לא תגיד שכתוצאה מאותה עסקת ענק הזו, אלפי עובדים יכולים להיות מפוטרים, או המחיר לצרכן יכול לעלות, כי צריך להחזיר איכשהו את העסקה הזאת. היא לא תספר שהיא עשתה איזושהי עסקה ושילמה שוחד באיזושהי מדינה ברחבי העולם. כלומר, זה קצת איזה גרינווש כזה. אתה בא ואתה אומר, אני עושה דברים נורא נורא יפים, אבל זה רק מסתיר את הדברים הנורא מכוערים, בעייתיים, מסובכים שאני עושה פה, שפוגעים בבעלי העניין. כן. מחזיקי העניין. אני חושב צריך להכיר במה שנקרא מגבלות המוצר שעומד לפנינו. והמגבלות הוא שהוא לא יכול להכיל את הכל. בסדר? הוא לא יכול להכיל את הכל, ובטח תאגיד לא יפרסם בתוכו את הדברים שהוא מתחילה לא רוצה לפרסם שם. אז אם זה הולך לכיוון הגרינווש או לא הולך לכיוון גרינווש, אז שוב פעם, אנחנו הולכים לכיוון הזה כשמסתירים איתנו דברים שהם נראים לנו נורא חשובים, אבל כשמגלים דברים אחרים, אז זה עובר כאילו מתחת לרדאר. אז שוב פעם, הכלי הזה יש לו את המגבלות שלו, אנחנו כרגע נמצאים שוב פעם במרחב הוולונטרי, אבל אנחנו כן, או חשוב שלא נשכח שלמעשה מסגרת השיחה שלנו זה מה שנקרא גם business ethics, האתיקה של התנהגות של עסקים. ואחד הטיעונים המרכזיים זה מה שנקרא הדיון הדאונטולוגי של האוטו, מה שראוי. אנחנו נמצאים במה שראוי, איך ראוי להתנהג, איך צריך להתנהג. זה לא בכך אומר שזה מה שאנחנו נתנהג היום וככה מתנהגים היום או מחר. אבל אנחנו צריכים להימצא במקום הזה, כי בלי זה גם לא יהיה את קריאת הכיוון הערכית, המסורתית. אבל עדיין, גנבים יהיו, פושעים יהיו. שוב פעם, עשרת הדיברות מתחילות באל תרצח, אז מה זה אומר שאנשים לא רוצחים? אפס זה לא עבד כל כך, אז מה, נזרוק את עשרת הדיברות? אז... לא, אבל עוד לפני... אנחנו מכירים את המגבלות של המגבלות, וגם כמו שדיברנו, תיקח דוגמה את פולסווגן, שיש להם דוח מפה עד מוחרתיים, הכי מפונפן, הכי יפה, ועדיין יש להם עובדים ששיקרו למערכות הרגולציה של איכות הסביבה ברמה של כמות הזיהומים והפליטות של רכבים. וזה היה וזה יהיה, ולא בהכרח התהליך של הדיווח הוא זה שיכול למנוע את זה. הוא כן יכול להיות כלי לאיזושהי התמודדות, גם פנימית וגם חיצונית לעניין. איך מתמודדים עם העובדה שיש סתירה בין מחזיקי עניין? כלומר, יש קונפליקטים. יש מחזיק עניין אחד רוצה לפה, מחזיק עניין אחר רוצה לשם. ובסופו של דבר, החברה צריכה לאזן בין הרבה מאוד אינטרסים כאלה. איך עושים את זה פרקטית בחברות? זאת הפרקטיקה של מה שנקרא ניהול אחריות תאגידית. לצערי זה לא התקבע, אבל ניהול אחריות תאגידית זו פרופסיה. זה מקצוע, אוקיי? עכשיו, אני יכול להגיד שאני למדתי את המקצוע הזה גם באקדמיה, וגם עשיתי קורסים בנושא הזה, והתמקצעתי בעניין הזה. זה כמו, אתה יודע, איך יודעים איזה חוט לחתוך, את הירוק, הכחול או האדום. בסוף חותכים ורואים איזה פצצה מתפוצצת. אבל לא, העניין הוא באמת,
להיות קשוב למה שנקרא לרחשי הציבור. הרי בסופו של דבר גם האחריות תאגידית ברקע שלה, לפני 100 שנה בתאגידים בארצות הברית, מאיפה היא הגיעה? מפובליק ריליישנס, יחסי ציבור. היום זה על העולם, הלך לעולם של היחצנות של הוציא הודעות לתקשורת. אבל ניהול נכון של יחסי הציבור של התאגיד עם מחזיקי עניין, ייתן את הכלים בלזהות מי מחזיקי עניין החשובים, עם מי צריך לדבר, עם מי צריך לנהל שיחה. כמובן שאני משאיר את הזירה הזאת לדומינטיות או בבעלות התאגיד, הוא לבסוף ילך לקומפורט זון שלו, הוא ילך למקומות, לאלו שנוח לו לדבר איתם, לאלו שנוח לו לתקשר איתם, והוא לא יביא לשולחן את הארגונים היותר, נקרא לזה, קרביים, היותר אקטיביסטים, רדיקליים, כן. שיש לנו את הטראבל מקרים הגדולים. אבל זאת היא האמנות, זה הפרופסיה, לדעת לזהות את מחזיקי העניין, את השינוי במיפוי, בדינמיקה של מפת מחזיקי העניין, ולנהל את השיח עם באמת עם המחזיקי העניין שמייצרים את הערך המשמעותי גם לתאגיד וגם את האיום על התאגיד. יפה. אני יכולה לשאול שאלה? כן, בהחלט. יש 20 חברות כיום בישראל שמדווחות ואנחנו אומרים שזה וולונטרי. מה אתה חושב שהמוטיבציה שלהם? הרי בסוף אף אחד לא קורא את הדוח הזה, אולי חוץ ממעלה או לא יודעת מי עוד, אתה ואני נגיד. מה המוטיבציה שלהם בכל זאת? כן. אז בעצם יש שתי שאלות בכפיפה אחת. לגבי העניין של קריאת הדוח, אנשים שואלים. אז תשמעו, דוח זה לא מה שנקרא bedtime reading. זה לא דבר שאתה לוקח אותו למיטה לפני שאתה הולך לישון, אם כי הוא אחלה מרדים, כאילו נרדמים איתו יופי. הרעיון הוא בעצם לתכלל או לאגד ביחד את מכלול הנתונים בנושאים חברתיים סביבתיים, שבסוף כל דוח יש לנו מה שנקרא GRI Index, או יש איזשהו אינדקס פעילויות, ואז יכולים הארגונים שונים לבוא ולהוציא את הנתונים הרלוונטיים שהם קשורים לאותו עניין שאותו הם מחזיקים, מחזיקי העניין השונים. אז זה דבר אחד, זה לגבי הקריאה. לגבי העניין של המוטיבציה, דבר ראשון, יש לנו כן את המערכת הרגולטורית הישראלית, על הבנקים, כל הבנקים בישראל מדווחים, כחלק מדרישות של המפקח על הבנקים, והנה כבר יש לנו מתוך ה-20, 6 או 5, 6 בערך כל שנה, כמעט חצי זה רק הבנקים. אחרי זה אנחנו מייצרים איזשהו סטנדרט לתאגידים שרואים את עצמם כתאגידים שמחויבים לנושא הזה, ברמה הערכית, הבסיסית, וגם ברמה הגלובלית. יש לנו נטפים מצד אחד, שזה ארגון גלובלי שחי את הזירה הגלובלית, הוא מדבר את השפה הזאת, הוא לא יכול להרשות את עצמו שלא לדבר את השפה הזאת, הוא מגיע לזירות של האום בכל מיני כנסים בעולם, הוא לא יכול לבוא לשם בלי שהוא מצויד במה שנקרא ב-Sustainability Report, כי אנשים לא הבינו על מה, איך הוא עושה את מה שהוא עושה. מצד שני, יש לנו את שטראוס, שהם מחויבים לזה גם ברמה המשפחתית, הערכית, הם הצהירו למחויבות הזאת. יש לנו את חברות הבנקים, מגדל והראל, ששוב פעם יש לנו איזושהי תחרותיות פנים-מגזרית, ברגע שמישהו ממגזר אחד מדווח, אז ישר המתחרים שלו מדווחים. אני מניח שהדבר הזה היה קורה במגזר הבנקאות, גם אם לא היה יוצא את ההוראת המפקח על הבנקים. ברגע שבנק לאומי התחיל עם הדוח הראשון ובנק פועלים, אז זה היה ברור שדיסקונט יהיו עם דיסקונט המזרחי, אז מזרחי איגוד ועם איגוד ירושלים, ואז הבינלאומי, וזה ברור שהמעגל נסגר ואף אחד לא ירשה לעצמו להיות מה שנקרא ל-FBI. אולי בכל תחום צריך להתחיל לייצר תחרות, לבדוק שמישהו אחד מייצר. לא, צריך לא תחרות, צריך שבכל תחום יהיה איזה מגה משבר. למשל בתנובה היה בזמנו את משבר הסיליקון בחלב. קרייסיס גדול, החברה צריכה להתמודד עם הרבה מאוד בעיות, מה התוצאה? מתחילים לעבוד על איך הם נראים, אותם יחסי ציבור שדיבר עליהם מיליאד. כן, הם שלחו שקית חלב אחר, מה זה? חלב עמיד, בקופסה. כן. חלב שהאסטרונאוט... לא, אז בהקשר הזה, בהמשך למה שאומרת גליה, אז בעצם כשאתה מסתכל על זה, משברים הרבה פעמים הם העילה לזה שחברות רוצות לפרסם. או משברים או איזה חיכוך נורא גדול עם צרכנים. חיל, יש לה חיכוך איתנו בתור מזהמת, או בזק, חיכוך איתנו בתור חברה שעכשיו יש לה בעיה בחקירה. בנקים כמובן, כולנו צורכים שירותים של בנקים. ומזון, מה לעשות, אנחנו אוכלים מוצרים של שטראוס ושל תנובה. כלומר, חברות שיש להן מקדם חיכוך נורא נורא גדול עם הציבור, נכנסות לעולם הזה. כן ולא. אני דווקא חולק על דעתך. אני חושב שהמוכנות הארגונית למהלך של דיווח, מהניסיון שלי וגם בעבודת הייעוץ, עבודות הייעוץ שעשיתי בשנים האחרונות, וליוויתי לא מעט חברות בתהליכי דיווח, דווקא נוצר במצב של רגיעה, במצב של שקט. כשהארגון נמצא במצב של משבר, אין עם מי לדבר. זה לא יקרה. אתה לא תראה היום את בזק מוציאה דוח אחריות תאגידית כשהגלים סוערים. זה לא יקרה. מתי בזק כן הוציאה איזשהו דוח? זה היה לפני 3 או 4 שנים שהיה איזושהי רגיעה ארגונית. אבל ברגע שתסתיים פרשת בזק, ואנחנו נדע בדיוק מי הלך, מי נשאר, החברה תרצה לפתוח דף חדש, גם מבחינה תדמיתית,
אני מניח שהיא תבוא עם סדרת צעדים, שהיא תבוא, ואנחנו נגיד, אנחנו אחראים יותר, ומסתכלים יותר, ודואגים יותר, ושקופים לזה. יותר. אני רק יכול לקוות לזה, אני לא יודע להתלחס לזה כנקודת מוצא לתחזית, אני רק יכול לקוות לזה. יש עדיין תאגידים גדולים מאוד, תאגידים ישראלים מאוד גדולים שלא מדברים, תנובה לא נמצאת עדיין בדיווח, כמובן החברות הפרטיות, קוקה קולה, על כל הזרועות שלו, עדיין לא נמצאות בעולם הזה של הדיווח. אוסם מדווחים איזה דבר שנקרא Shared Value Report, דוח ערך משותף שהוא סוג של דוח אחריות תאגידית, כמובן שטראוס כן מדווחים ברמה הגבוהה ביותר, אבל יש הרבה מאוד חברות בורסאיות בישראל, קח את כל עולם הנדלן, אני חושב שחוץ משיקון ובינוי, אין לי כרגע בשלוף, אבל חוץ מהם, אנחנו לא רואים הרבה חברות נדלן ולא נדלן מני ולא חברות החזקות שבכלל נמצאות, על הייטק אנחנו... אגב, שם למשל, אפרופו חברות הנדלן, אתם בטח שמעתם על זה שהרבה מאוד פועלי בניין נהרגים. נכון. משהו כמו 35 בשנה, מספרים... אנחנו חלק מהקואליציה למניעת תאונות בענף הבנייה, ואנחנו עובדים חזק מול הרגולטור, מול הרשות לניירות. אז אם אנחנו מדברים על אחריות תאגידית, אתה מצפה שתבוא חברת בנייה ותגיד, אנחנו לא רק מוכרים דירות טובות, יפות, מעוברות וכו', אנחנו מקפידים מאוד על הבטיחות של העובדים שלנו באתרי הבנייה. אני מסכים. ראית איזושהי חברה שבאה ואומרת את זה? אני חושב שיש לזה גילוי נאות בדוחות של שיקון ובינוי, למרות שהיו אז הדעות חלוקות, אבל זה כן נמצא בדיווחים שלהם. חברות אחרות, ככל שאני יודע, לא כך מפרסמות על העניין הזה, אבל הפרספקטיבה שלי הייתה דווקא הפרספקטיבה הרגולטורית, שאני עם הטענה הזאת, כחלק מהפורום למניעת תאונות באתרי בנייה, באתי, הצטרפתי לפורום הזה על סמך הטיעון הזה שתעלית, לא יכול להיות שאתם חברות אחריות ואתם לא עושות משהו. בעניין. כי אין אבא לדבר הזה, הולכים למשרד העבודה, הולכים לקבלן. אני אגיד לך יותר מזה, זה לא שאין אבא, אין ריבון. אין ריבון. בנושא של מה שקורה באתרי הבנייה בישראל, בנושא של בטיחות, עבדתי פעם בכנסת, הייתי עוזר שר, אני יודע איך הדברים האלה עובדים, הייתי בדיונים ארוכים בכנסת, ואתה יוצא בסוף אחרי 3 שעות של ועדה של אלאלוף, ואתה מבין שאין בעל בית, אין ריבון שמנהל את הסיפור הזה, ועכשיו גם המנהלי התפקידים במשרד העבודה עזבו, וברדה ובא והולכת. אבל דווקא בגלל הטיעון הזה, אני הגעתי לרשות לניירות ערך, ואמרתי להם, הרשות לניירות ערך בבורסה, וזה גם מתחבר מאוד יפה לעניין של המהלך האמריקאי, יש מנגנון שנקרא דיווח מיידי. ואני באתי איתו להאוזר, ליושב ראש הרשות היוצא, ואמרתי לו, תשמע, לפי דעתי, המשקיע הסביר רוצה לדעת שמישהו נהרג באתר בנייה שיש לו מניות בו. נכון, זה לא משפיע על ערך המניה, זה לא דיווח מיידי ברמה של המנכ״ל עכשיו נקרא לחקירה, או שיש צפי לקריסה של יותר מ5% בערך מניה, אבל המשקיע הסביר רוצה לדעת, סביר, אני מעריך באמת, שהוא רוצה לדעת. הוא באמת רוצה לא, לדעת? זה לא עניין אם הוא רוצה לדעת. או שהוא רוצה רווח, הוא רוצה תשואה. לא, אבל זאת לא השאלה, בסדר? זה לא התשובה. זה לא עניין אם הוא רוצה לדעת, זה שאלה אם הוא זכאי לדעת. וענה לי יושב ראש הרשות לניירות ערך שהוא לא זכאי לדעת, שזה מוגן בסודיות, ואנחנו כתבנו נייר עמדה גדול במכון עם קולגה של עורך הדין אסלי פדר, ואנחנו הוכחנו על בסיס פסיקה ישראלית, שהמשקיע הישראלי, המשקיע הסביר, זכאי לקבל את המידע הזה מבחינה של היקף הגילוי יודעות התאגיד, ואין קשר בין הזכאות שלו למידע לבין ההחלטה שלו אם לקנות או למכור. הוא זכאי לדעת אם מישהו נהרג באתר הבנייה שלו, או שיש מקרה של פציעה קשה. כמובן... אגב, כזה... בסופו של דבר הדברים האלה הרי כולם יודעים אותם. דניה סיבוס, לפני שנה ומשהו, חניון ברחוב הברזל ברמת החייל קרס, 6 פועלים נהרגו, פשוט... קרס עליהם התקרה. התברר אגב שהתקרה, במקום לעשות אותה באובי של 70-80 סנטימטר, עשו אותה באובי של 30-40 סנטימטר, שזה, אתה יודע, זה רשלנות פושעת ברמה הכי גבוהה. יש הבדל. לא, אבל בסופו של דבר זה פוגע בחברה, כי אם החברה מסתבכת בדבר הזה, אז למה לא לבוא ולחייב אותה לדווח על זה? אז שוב פעם, הפסיקה הישראלית מגבה את הטיעון שזה חובת הגילוי קיימת, והם חייבים לעשות דיסקלוז'ר של הדבר הזה. רק אני בא ואומר, אם המערכת הרגולטורית בנושא של ניירות ערך היו, הרי גם אמר את זה השופט ברק, נשיא בית המשפט העליון, שאומר שהתכלית של הרשות לניירות ערך זה גילוי, גילוי ושוב גילוי. כתוב את זה בפסיקה. אני אומר שאם בכל פעם שהיה מקרה של מוות או פציעה קשה על המסכים שכל בלומברג וכל חדרי העסקאות פתאום היה קופץ, ההודעה המיידית, דניה סיבוס נהרג עובד, פעמיים, המשקיעים אומרים, סליחה, חביב, מה העניין? משהו קורה פה בחברה הזאת. אגב, בתחום הזה קיים ההפך מאחריות תאגידית, כי כשיש איזה מוות באתר בנייה, בדרך כלל מה אתה שומע מהחברה שעושה את הפרויקט הזה?
זה לא אנחנו, זה קבלן השלד. זה לא קבלן השלד, זה קבלן החשמל. זה קבלן של הקבלן. מאחר ומדובר בהרבה מאוד גופים וקבלני משנה, אתה יכול לבוא ולהגיד, שמה, זה לא החברה שלי, זה רק מישהו שאני סוחר כדי שהוא יעשה. לא, וזו השאלה. השאלה היא בעצם עד כמה האחריות התאגידית צריכה להגיע עד לאחרון הספקים או ספקי המשנה שאתה עובד איתם, ולא לעצור רק באנשים שאתה זה שמוציא להם את תלוש המשכורת. אז אני אענה, שוב פעם, שתי זוויות פה. לגבי הזווית הראשונה, בנושא של אחריות בשרשרות הספקה, התשובה היא שאין לזה סוף. אתה צריך ללכת אחורה, או למעלה, במעלה או מורד שרשרת ההספקה שלך, אם זה פסולות שלך, לאיפה הפסולת שלך מגיעה, או מעלה שרשרת ההספקה מבחינה של תהליך הייצור, עד לשלב שבו אין את המפגע, או לא נוצרה העוולה החברתית סביבתית. אם זה אינטל, אז אינטל לצורך העניין צריכה להגיע עד מכרה הקובלט באפריקה. זה האחריות שלה, זה לא נפסק לא בשום אחד מהשלבים. ואם זה קוקה קולה, היא צריכה להגיע עד למצב שבו הבקבוק מתגלגל ועכשיו בנחל אין חרוד. זה לא נעצר האחריות, לא במעלה ולא במורד. זה ברמה הבסיסית הזאת. לגבי הנושא של תאונות בנייה, שוב פעם, גודל העוולה פה היא כל כך גדולה וכל כך משמעותית, אבל מה שהיא עושה היא בעצם מערערת על המונח של אחריות חברתית, כי אני אמרתי בהתחלה, ואני חושב שבטח גם תקשרו אתכם את הנושא הזה, שהאחריות חברתית היא beyond compliance. אבל מה קורה שאין compliance? מה קורה אז? מה קורה שאין לנו על מה לדרוך, כאילו אין לנו על מה לייצר את השיח, ואז וופ, הכל קורס למטה. ואז אנחנו נותנים או משייכים שלא בצדק התנהלות שהיא כביכול התנהלות חוקית, כאילו היא אחריות. אבל לא, בסדר? זה לא יודע, שעושים ריקול, שמוצאים סלמונלה בדגני בוקר, זה לא כי המנכ״ל לקח אחריות, כי הוא חייב לעשות את זה, כי משרד הבריאות מפקח. זה שיש שני פקחים או שיש 13 פקחים על 16,000 אתרי בנייה בישראל, אין קומפליינס בעונם של אתרי הבנייה בישראל, ואתה רואה, אתה בא הפרקליטות ובא משטרת ישראל, ובסוף, אחרי שנים של תאונות, כמה כתבי אישום מוגשו? אפס. למה? כי כשמגיעה ניידת זיהוי פלילי לאתר בנייה, היא יודעת לקחת טביעות אצבעות, היא לא יודעת לבדוק אם הבורג חלוד או לא חלוד, אם המנוף מתנדנד או לא מתנדנד. הם לא יודעים לעשות את זה. כן. ואז הכל קורס. סטודנטים. ואז יש לנו 20 חברות, והמצב של אחריות תאגידית בארץ, עוד לא מעניין. סטודנטים, שאלות. מה עם מדדי הצלחה של פעילות שהיא קשורה למעטפת הזאת של אחריות תאגידית, וכאילו איך אתה גם מודד עם אתה מצליח או לא בעשייה. תעזוב אותי בעניין, זה לא. אני מסכים איתך שאנחנו בשיח הזה מנסים להגיע למדדים. זאת אומרת, איך אני בסוף יודע שזה קיים? אז יש סדרה של מדדים שאנחנו יכולים לשקול את החשיבות שלהם. אז מדד מספר אחד, וזה מה שהראיתי לכם, זה כמות החברות שמפרסמות דוח אחריות תאגידית, או דוח קיימות, שוב, מתוך הנחה שחברה שמפרסמת דוח מבצעת איזשהו תהליך. של מחזיקי עניין, של שיח, שזה, ולכן הדוח הוא תוצר. הכלי השני זה כמה חברות יצרו מחויבות למערכות, נקרא לזה מערכות נורמטיביות עולמיות, שהמרכזית ביניהם זה דבר שנקרא Global Compact, שזה ארגון גלובלי שיש לו 10 עקרונות, ומדינות ישראל, יש כמה חברות ישראלות שמייצרות על מחויבות, יש בארץ של 15 או 20 חברות, משהו כזה, עדיין יחסית מספר נמוך. קריטריון שלישי, יש את מה שנקרא דירוג מעלה, שאלון מעלה, כמה חברות ממלאות את השאלון הזה, מייצרות איזושהי מחויבות לעולמות התוכן שהם מוכסים בשאלון, עם איזשהו תוצר, אבל צריך לזכור שבסוף השאלון, התשובות של התאגידים לשאלון הן חסויות. אני לא יודע מה, יש את האינבוקס, שזה השאלון, יש את האוטבוקס, שזה הדירוג, אבל מה שנמצא בפנים זה הבלק בוקס. אני לא יודע מה הבלק בוקס, וכל המסר, אולי אחד המסרים המרכזיים בעולם של הדיווחים, שכל מה שמעניין אותי זה הבלק בוקס. זה מעניין אותי באמצע. אבל יש את זה, וכן חברות שמתמודדות עם שאלון מעלה, עושות מהלך שהוא מהלך חשוב, בלהתחיל להטמיע ניהולית וארגונית את הנושא הזה. יש מדדים נוספים, יש את מפלס של המשרד להגנת הסביבה, בנושא של, גיל, של, של, של נושא של התנהלות סביבתית, יותר בנושאים של התנהלות סביבתית. אלה, יש את המדדים של גיוון תעסוקתי, נשים, גברים. אז יש סדרה של מדדים. השאלה היא, שוב פעם, מה הערך של המדדים האלו ומה הדבר הזה שאתה רוצה למדוד, כמו כל שאלת מחקר, כל דבר שהוא. למה יש את הבלק בוקס? בעצם זה הצימרון לשקיפות שאנחנו מנסים לייצר. זה אתך כבר לשאול אותם. זה, אני מפציר במעלה מזה שנים רבות לפתוח את הבלק בוקס, לחורר בחורים, לפתוח אותו, לעשות אותו פתוח יותר, נושם יותר, אבל כל ארגון והשיקולים שלו, ובסדר, זו ההחלטה שלהם. זה כן,
מה שזה כן מאפשר, גילה, זה כן מאפשר איזשהו, איזושהי חממה יותר, נקרא לזה אווירה יותר ממגנת, איזשהו חדר יותר, מרחב יותר מוגן על התאגידים שעושים את הצעדים הראשונים שלהם. לא ישר להיות בעולם של הדיסקלוז'ר, של הפתיחות, של השקיפות, אלא בואו נרגע נעשה את הדברים במסגרת יותר מוגנת, ואז בשלבים המתקדמים יותר נצא החוץ על השלב של הדיווח, שזה גם עושה שכל במידה מסוים. עוד שאלות? רק תגיד את עתיד את השם קודם? כן, תומר. אתם יודעים את שלי, אז למה שאני לא יודע שם. תומר, כן, שלום. יכול להיות שכבר הזכרת את זה ודיברת על זה במהלך המצגת, אז אני מתנצל מראש, אבל אני פשוט לא הבנתי כל כך. בסוף המצגת היה לך שקופית שדיברת על איזה ארגון, עיגון כזה, שחברות מאירופה בעצם חויבות לדווח על דיווחים לא פיננסיים. אז לא הבנתי, ישראל, אמרת שהיא לא כלולה והיא רחוקה משם עדיין, למרות שאנחנו כן מתקרבים לרמות של מדינות באיחוד. דבר ראשון, למה הרגולציה מפריעה פה לישראל להיכנס בעצם, וכן להיות מחויבת לדווח כל החברות וכל האיגודים? וזו שאלה ראשונה. אוקיי, אז בואו נעשה פרפה. נתחיל בזה קודם. המהלך הרגולטורי שתיארתי הוא דירקטיבה, דירקטיבה אירופית, בסדר? זה מה שגם דירקטיבה מחייבת, binding directive. מה הכוונה? המסגרת המשפטית באיחוד האירופי אומר שיש את הפרלמנט האירופי שהוא מחליט בתהליך של קונצנזוס על דירקטיבות שהם למעשה סוג של חוקי על, אוקיי? אין להם למעשה משמעות, כי האיחוד האירופי זה רצף של מדינות, אבל אין להם משמעות חוקתית, אתה לא יכול להעמיד מישהו לדין על זה שהוא הפר דירקטיבה, אלא צריך לעשות לו תהליך של טרנספוזישנינג, של הטמעה של הדירקטיבה לחוקים מדינתיים, וזה מה שקרה במהלך השנה וחצי האחרונים, כל 27, כמה שזה לא יהיה, מדינות האיחוד האירופי, הפכו את הדירקטיבה לחוקים מדינתיים. והיום בכל מדינות האיחוד האירופי יש חוקים שאומרים מה החובה של תאגידים לפרסם דוח קיימות. אוקיי. עכשיו, ישראל היא לא חלק מהאיחוד האירופי, והיא לא מחויבת לדירקטיבות. כן, מה שקורה בישראל שלא פעם דירקטיבות אירופיות הופכות להיות קריאת כיוון חוקתית. בייחוד בנושאים של תקינה, של זיהום אוויר, כן לוקחים את הדירקטיבות, אומרים, הנה לשם הולכת החקיקה, בואו נלך אנחנו גם עם החקיקה. וזה בדיוק הצעת החוק שהייתה לי פה, שאנחנו כן עבדנו עליה והצגנו אותה עם די הרבה חברי כנסת שחתמו עליה, היא ברוח הדירקטיבה האירופית, ואם ישראל הייתה מאשרת את החקיקה, היא לחלוטין הייתה יכולה לתקשר לפרלמנט האירופי, או למוסדות האיחוד האירופי, מה שזה לא יש. ישראל עומדת בדרישות הדירקטיבה, ולכן היא ערוכה. המהלך שאני עשיתי, שלא לא יותר מדי צלח, שאני באתי עם זה למכון הייצוא, ואמרתי, תשמעו, כל החברות הישראליות שמייצאות לאירופה, סביר להניח שבטווח הזמן הקצר מאוד, הולכות להתחיל לקבל שאלונים. כי שוב פעם, אמרתי לכם, דיברנו על זה שהאחריות לא נפסקת בכל מעלה או מורד שרשרת ההספקה, ולכן כל חברה ישראלית שמייצאת לאירופה, או מקבלת משהו מאירופה, סביר להניח שמהר מאוד תהיה מחויבת בגילויים האלו כחלק מחובת הדיווח של, של הלקוח שלה, של הספק שלה, מי שזה לא יהיה, ולכן ראוי שהחברות הישראליות ידעו להיערך לדבר הזה, זה קיים, זה משמעותי. שוב פעם, ניסיתי לשכנע בצדקת הדבר הזה את המכון הייצוא, לא כל כך הצלחתי, והמסר הזה לא עבר על ליצואנים הישראלים, וחבל. זה לגבי שאלתך, לגבי שזה מבהיר את ה... אני רוצה, כן, עוד מילה אחת. העוצמה של הדירקטיבה הזאת, היא האירופית, היא עוצמה שאי אפשר לזלזל בה, כי היא למעשה חלק ממה שנקרא מה-accounting directive, היא חלק מהדירקטיבה החשבונאית האירופית, שהיא כלי רגולטורי רב השפעה ועצום וחשוב מאוד, ולכן הדירקטיבה הזאת היא הולכת לחולל מהפכה של ממש בעולם הזה של הדיווח, בטח ובטח באירופה, אבל זה ברור שהריפל אפקט יהיה לכל העולם. עוד שאלות? שאלה אחרונה, כן, לגבי הדוח הלא פיננסי בעצם, מה הוא בעצם כולל הדוח הזה? כאילו לא... נכון. פחות או יותר, כאילו לא הבנתי בדיוק מה... אוקיי. קשה ב-25 דקות להכיל את הכל. אז כמו שראיתי, ניתן לדוגמה של ה-GRI, למעשה דוח אחריות תאגידית, דוח קיימות, הוא טקסט מובנה, אוקיי? זה לא שאני בא עכשיו וכותב פרוזה, וכותב סיפור, שיר, מעשייה או whatever, זה לא היו היה. זה טקסט מובנה, שיש לו התחלה, אמצע וסוף. לרוב ההתחלה שלו זה מה שנקרא ניתוח מהותיות, או materiality analysis או materiality metrics, שבו הארגון אומר איך הוא פועל מול מחזיקי העניין שלו ואיך הוא מייצר תיעדוף. כי אתה יכול להבין שאם אנחנו ניקח סוגיה של נגישות, בסדר?
אז נגישות יכול להיות שהרבה יותר חשובה מהותית לבנק לאומי מאשר לצ'ק פוינט. אני לא אומר שזה לא חשוב לצ'ק פוינט, אבל עם כל הכבוד, בנק לאומי נותן שירות לכמה, 2 מיליון איש, יש כמה עשרות אלפי בעלי מוגבלויות, זו סוגיה מהותית, סוגיה חשובה. צ'ק פוינט, מייצרים הבטחת איכות, יש להם עובדים, בעלי מוגבלויות, אני לא מזלזל בזה, אבל רמת המהותיות של זה היא פחותה. אז החלק הראשון זה לאתר איזשהו תיעדוף, שהוא כמובן רלוונטי לסוג הפעילות, לסקטור שבו הוא עובד. החלק השני זה מה שבאמת הדיסקלוז'רס, הגילויים. אז יש לנו נושאים חברתיים, אתיקה, גיוון תעסוקתי, נשים, גברים, נגישות, סביבה, מדרך פחמני, מחזור, כל עולמות התוכן החברתיים, סביבתיים, ויש רשימה ארוכה של, של סוגיות. החלק השלישי זה מה שנקרא GRI Index, ובו אנחנו רואים את, את אותן סוגיות ואיפה זה נמצא בדוח. ואז כל אחד מהארגונים יכול לזהות בצורה מדויקת מה הנושא שהוא, העניין שאותו הוא מחזיק, איפה זה נמצא בדוח, ללכת לעמוד, ואז הוא לא צריך לייצר קריאה של כל הטקסט, ועכשיו להבין, לעשות לגלות איפה נמצא המדרך הפחמני וכו' וכו'. אז שוב פעם, זה טקסט מובנה, והעולמות התוכן, כמו שמעתי לך, עולמות תוכן חברתיים, סביבתיים וגם ניהולים, ממשל תאגידי, דירקטוריונים, כל הנושא הזה. רק לסיכום להבין ש... כל בסדר. לראות שהבנתי פשוט. בוא נראה אם הבנת. בוא לפה, אני אשב שם, סתם. שלך הבמה. לא כל החברות בעצם בישראל מחויבות בדיווח של הדוח הזה. למעשה חוץ מהבנקים, בסדר? חוץ מהבנקים, שגם פה זה לא חוק קשה, זה בעצם מה שנקרא מכתב אל ראשי התאגידים הבנקאיים, שזה סוג של כדאי לכם, כאילו המפקח או הבנק אומר, כדאי לכם לפעול כמו שאני אומר. למעשה חוץ מהרגולציה הרכה הזאת אל הסקטור הבנקאי בישראל, אין שום מסגרת רגולטורית מחייבת. אנחנו הולכים לכיוון הזה בעצם, לא? אמן כן יהיה רצון. אני חושב שבסופו של דבר, אם אנחנו רוצים to catch up ולהתמודד מצד אחד עם רמת האימוץ היחסית נמוכה שקיימת בישראל, מצד שני, הרמת רגולציה הולכת וגדלה בעולם, אז אנחנו נצטרך להיפגש באיזושהי מערכת רגולטורית. נו, כבר עכשיו המפקח, ההנחיה של המפקחת על ביטוח ושוק ההון, דוריס צ'לנג'ר, בנושא של השקעות אחראיות, כבר מייצר פה איזושהי דינמיקה. כי אם למעשה המוסדים צריכים לדווח על זה, הם יכולים להחליט אם לדווח או לא, אבל כן צריך לדווח, ושוב פעם יש עולם תוכן של איך לדווח על נושא של השפעות חברתיות סביבתיות של השקעה, וזה בדיוק דוח אחריות תאגידית, בדיוק דוח קיימות, זה בדיוק זה. כן, ליד, אני רוצה לדבר איתך על העניין הזה, שדוח אחריות חברתית, תאגידית, האמת שזה נחמד, אף אחד לא רואה אותו בחוץ ממך, מאיתנו. אבל המאבקים הבאמת גדולים של חברות, בנושאים של שקיפות שקשורים למוצרים עצמם, למשל, שהחברה שמייצרת את המכשיר הזה, תכתוב עליו מאחורה, הוא מייצר כך וכך קרינה. והחברה שמייצרת את המשקאות שאנחנו שותים, תגיד, על המשקה הזה יש 7 כפיות סוכר, או 2 כפיות נטרן, או 8 כפיות שומן, ואלה המאבקים הבאמת גדולים שהחברות מפחדות בהם. כלומר, שקיפות, זה נחמד שזה באיזה דוח צדדי כזה, כשאתה בא ואתה פוגש את הצרכן, אתה עושה שמיניות באוויר כדי שלא ידע באמת מה אתה נותן לו, ובפני, איזה סיכונים אתה חושף אותו? כן. הדינמיקה שאתה מייצר והיא מוכרת, שוב, היא דינמיקה, אני לא יודע להגיד שהיא, אני לא יודע לעשות עליה השלכות לזירות מדינתיות אחרות, אבל היא דינמיקה מאוד מאוד ישראלית, של, אתה יודע, של להסתיר, של לנסות לדחות את הקץ בדברים האלו, ואתה בהחלט צודק שלצורך העניין, הסוגיות המהותיות לתעשיית המזון, זה ההשפעות הבריאותיות של המוצרים שמייצרים, וזה, ואי אפשר בלי זה. עכשיו, אם לצורך העניין התאגידים היו מתנהלים בצורה, לצורך העניין, קצת יותר אחראית, ומייצרים פה איזשהו, הרי למה אנחנו, אחד, דיברנו כל מיני מוטיבציות של אחריות תאגידית, שוב פעם, יש איזו הרצאה שלהם, אבל אחת המוטיבציות זה מה שנקרא להקדים סיכוני חקיקה. אז אם לדוגמה, התאגידים היו עושים איזשהו מהלך של להקדים את השקיפות בנושא של הרכב התזונתי, במגרש שלהם, בתנאים שלהם, יכול להיות שהם היו עושים את זה בצורה שהיא נכונה מספיק, הם היו מונים את כל המהלך של הרגולציה. אגב, מי שעשה פה עבודה לא רעה זה דווקא מקדונלדס. נכון. אתה רואה היום בכל מוצר מזון שלהם אומרים כמה קלוריות וכמה שומן רווי וכמה נטרן וכו'. זה דוגמה נפלאה, כי בעצם הדוגמה הזאת היא זאת, ברגע שתאגידים עובדים נכון והם פועלים באחריות לפני הרגולציה, זה בעצם מייתם את המוטיבציה לייצר את הרגולציה. שאגב, פה זה היה פשוט גם כן תגובה לסרט הזה בזמנו, סופר סייזמי, נכון, שאותו נכון. אחד שאכל חודש ימים רק מוצרי מקדונלד, השמין ונהיה חולה ונהיה כולו מלא פצעים וכו', ולכן לחברה לא הייתה ברירה, אלא הייתה צריכה
לבוא ולתת את השקיפות הזאת. שוב פעם, לא, זה מקדים גם סיכוני חקיקה, אבל זה מקדים גם, הייתי אומר, משברים שיכולים להיווצר שלא כתוצאה מחקיקה, סתם איזה סרט דוקומנטרי שחושף את כל הבלופים באיזשהו מוצר מזון מסוים, ובמקדם מאוחר הסכין הזאת טיפול על החברה, אז צריכה להקדים את הפעילות שלה. ברור שטיפול. תשמע, אני אתן לך דוגמה מארגון אחר, הוא לא תאגיד עסקי, אבל מכבי שירותי בריאות, הייתי יועץ שלהם די הרבה שנים, ועשינו שם מהלך של איסוף תרופות מהציבור, כבר היה לפני 7-8 שנים. מהלך מקסים, שאני עשיתי מיפוי גדול של הארגון הזה, באתי למנכ"ל הקופה, פרופסור אהוד קוקיה, אמרתי לו, אהוד קוקיה, זה אחריות שלכם, אתם מחלקים תרופות לציבור, אתם צריכים לייצר את הריקול של הדבר הזה, לעודפים, למה שנשאר בבית, לפג תוקף, זה אחריות שלכם, כי אתם אלו שנותנים את התרופה, שרשרת אספקה, צריך לדעת אחריות. בא לי פרופסור קוקיה, ואחרי המצגת המכובדת שאמרתי לו, אמר לי, יד, זה אחריות שלנו. ומכבי יצא במהלך מדהים של איסוף תרופות מהציבור, מהלך וולונטרי, לא מחויב בחוק, ועוד מכבי זה יותר מסובך, כי זה מלכר, זה לא חברה הבאה. מה שקרה אחרי זה, ראה את זה משרד הבריאות ואמר, מה, אם מכבי עושה את זה, הרי כל הקופות צריכות לעשות זה, והוציא הנחיה, והיום כל הקופות מחויבות. מכבי, כיוון שהיא עשתה את זה מתוך פעולה של אחריות חברתית, היא כבר אחרי זה, היא כבר באג'נדה הבאה. זה כבר נגמר, אנחנו המשכנו הלאה. באמת, התועלות לאימוץ הנכון, הכנה, המבוסס על מודעות של תאגידים, לנושא של אחריות תאגידית, יש לו כל כך הרבה תובנות, אבל כן, אבל אנחנו... גם התועלות בלדחות את הקץ, הן גם כן תועלות גדולות, כי אתה אומר, אני יכול להרוויח עוד הרבה מאוד כסף עד שהציבור יגלה שהמוצר שלי הוא מוצר שיש בו ים של נטרן. כן, השאלה אם בסוף, אתה יודע, הפסדים שבאים אחרי הקריסה לא מקזזים את כל ה... אתה יודע, כמו שהבורסה עולה ככה יורדת, או זה יכול לקזז את הדברים שאחרי. שוב פעם, יש דוגמאות לכאן ולכאן, יש דוגמאות נפלאות לחברות שמיישמות אחריות בצורה מאוד, מאוד רצינית, מהלך גדול ששטראוס עכשיו בנושא של המחלבות עם הפרות, הרי אי אפשר להתעלם מכל הקמפיין הגדול של טל גיבוע, של הטבעונות, של ה... התעללות באמת הלא הגיונית בבעלי החיים, למה? כאילו, שום סיבה. וברור שאם חברות המזון לא ייתנו את המענה, אז זה יחזור אליהם בבומרנג, כי בסוף הציבור מאמץ איזשהו סט של ערכים, מתקשר את זה לנבחרי הציבור, מתקשר את זה לבית הנבחרים, שמביאים את זה לידי ביטוי ברגולציה, והנה זה מגיע אליהם בהפוכה. אז אפשר לעבוד בצורה טיפה יותר אינטליגנטית בדינמיקה הזאת. יפה, אז עם המסר הזה אנחנו נסיים. תודה רבה לך, ליד אורטר. תודה רבה. תודה לכם. תודה, חברים.